לא מבקשים מהאדם ללכת לבטל. יש באדם מידות רעות, גאווה, קנאה, שנאה, תחרות, יש לו בתוך האדם, יש מידה של כעס, בכולם יכול להשתמש בהם לעבודת השם. גאווה, יש מקומות שהיא נצרכת, ויגבה ליבו בדרכי השם. אדם שמתבייש מפני המלעיגים בעבודת השם, כבר את הסעיף הראשון בשולחן ערוך הוא נפל. ולא יבוש מפני המלעיגים אליו בעבודת השם יתברך. הנה אתה מתבייש. אתה הולך לעבוד את הקדוש ברוך הוא עובד מלך. שכרך הרבה מאוד. בעולם הזה ובעולם הבא. זה אכפת לי המלעיגים, לא המלעיגים. מי רואה אותם בכלל? מי חושב מהם? אמרתי לכם למה זה דומה, הולך ברחוב עם תיק מרופט, מכוער ביותר, כל התיק קרוע ומלוכלך וכולם צוחקים עליו, איזה תיק הוא זוכב, אבל הוא יודע שיש בתוך התיק הזה 100 מיליון דולר. תגידו לי, הוא שם לב שצוחקים עליו? צחקו, צחקו. אני שמח שאתם צוחקים. ככה אתם לא יודעים מה יש בפנים, הייתם יודעים, הייתם עוד שודדים אותי גם. אז זה טוב, אני צריך להיבהל מהמלעיגים. אם אני יודע מה יש לי באמתחתי, אני מבין מה אני שווה. אכפת לי מה יגיד ומה לא יגיד. מה? מה אדם יכול לעלות או להוריד? יגיד, יצחק, ידבר. זה משנה משהו? כמה אנשים היו בכל הדורות של דורות העולם צחקו מהם? איפה הם ואיפה אלו שצחקו עליהם? אלה הלכו לחרפות לדיראון עולם ואלה מעלה מעלה. אז מה? אז אני ממשיך הלאה. אז לדעת, אני לא אמור להיות מושפע מהסביבה. השביבה אמורה להיות מושפעת ממני.